נעים מאוד. נעים מאוד. האמת היא, אנחנו טיפ-טיפה מכירים, אבל מכירים דרך הספר ולא באמת דרך הקליניקה. נכון. ספר לי את הסיפור שלך. אז אני אתחיל אני אתחיל מהסוף. היום, לפני כמה ימים, חזרתי מחופשת סקי. עשיתי סקי פעם ראשונה. משהו שהיה נראה לא כל כך מציאותי עד לפני שנה. שבה לפני שנה הייתי בחופשה גם בחו"ל. ואחרי הטיסה הגעתי למדריד והתחלתי להרגיש שהכאבים בגב מחמירים לרמה של קשה לי ללכת. אמ, וזה משהו שקרה לי פעם ראשונה בחיים. ברקע יש, הגב שלי לא מושלם, אבל מעולם לא היה לי דבר כזה. והגעתי חזרה לארץ אחרי טיסה זוועתית. בדיקות וכולי, אז יש לך פריצת דיסק, זה כבר, אני מתמצת, ועוד כל מיני דברים. הקמת בגב, שזה ידוע, עשיתי טיפולים פיזיותרפיים, משככי כאבים, לילות בלי שינה רצופה, חדלתי מלעשות הליכות שהייתי עושה באופן קבוע. לא יכלתי לשבת, אני עובד מהבית מול מחשב, לא יכלתי לשבת יותר מ-20 דקות, וכאבים שנמשכים במשך חודשים, וזה למרות פיזיותרפיה, והלכתי לאנשים טובים, ושילמתי הרבה כסף, וכל מיני ייעוצים, ועוד בדיקות, ושני אורתופדים, והרגשתי שזה לא הולך לשום מקום חיובי, אין באמת שיפור. פגשתי אנשים שיש להם פריצת דיסק, חברים, אנשים שאמרו לי, כן, תלך לפילאטיס, וכל מיני, אבל הבנתי שבסוף אנשים מתמודדים עם זה, אבל לא יוצאים מזה באמת. זאת אומרת, גם אנשים שהולכים לפילאטיס, זה עובר להם, ואז זה חוזר, ברגע שהם מפסיקים. ואחרי חצי שנה של כאבים שפשוט הוציאו אותי מאיזון, מהשגרה היומית שלי, וגם משפיעים על הבית, אז החלטתי לנסות פילאטיס. הלכתי לשיעור ניסיון, היה זוועה. אה, חשבתי לא להמשיך, אבל החלטתי להמשיך לעוד שיעור, וזה בעקבות אשתי, והמדריכה, בעלת המכון פילאטיס, אמרה לי, תקשיב, יש הרצאה השבוע, כדאי לך להגיע, הרצאה על כאב, אני רואה שאתה סובל. אמרתי, מגניב, לא הספקתי ללכת להרצאה, ואז אחרי זה אמרה לי, כן, אותה בחורה הוציאה גם ספר, אז התעניינתי, נשמע לי מעניין, כי הרגשתי ששום דבר לא עוזר לי. שאלתי מה השם של הספר, היא אמרה לי, תחפש עדי דוידוביץ', משהו עם כאב, להשתחרר מכאב, בדיעבד זה השם של הספר. באותו יום, אני זוכר חמישי, אני לא אחד שקורא ספרים, אבל אם יש ספר שמעניין אותי וזה, אז אני עף עליו. הורדתי את האפליקציה, לא היה לי כוח נפשי ללכת לחפש אותה בחנות, ובאותו יום התחלתי לקרוא. כבר לפני הבנתי שזה משהו אחר, כבר לפי ההקדמה, ומהר מאוד האמנתי למה שהכותבת מדברת עליו, מה גרם לך להאמין? ושאלה טובה. קודם כל מה שסיפרו לי לא הסתדר לי. לא הסתדר לי מבחינת מה שקרה. לא פתאום קמה לי פריצת דיסק, את זה אני ידעתי, זאת אומרת, לא יכול להיות שמזה שניקיתי את הבית במשך שעה מאומצת,
ואז התחילו הכאבים הראשונים, פתאום פרץ לו דיסק, לא נשמע לי הגיוני, ועוד כל מיני דברים שלא נשמעו לי הגיוניים, וחיפשתי משהו אחר. עכשיו, אני מאוד מאמין בכוח של בן אדם, ואני מאמין שאנחנו לא יודעים את הכל על עצמנו ועל היכולות שלנו. וזה לא אומר שאנחנו יודעים איך לתפעל את זה ואיך להוציא את עצמנו ממצבים כאלו, אבל אני מאמין מאוד ביכולת שלנו להתרפא ושאנחנו לא צריכים יותר מדי. אבל זה לא הספיק לי אני צריך לדעת, אוקיי, אז מה עושים? זה לא מספיק להגיד לעצמך שיהיה בסדר. ומאוד האמנתי בפתיחה, ומאוד הזדהיתי, והשתכנעתי מדברים שכתובים שם, גם מהניסיון האישי שלך, שמפורט שם, על איך את התמודדת עם דברים לבד, ואמרתי לעצמי, רגע אחד, לא יכול להיות שמה שכתוב שם לא נכון או מומצא. בוא ניתן לזה צ'אנס, כי כל שאר הדברים לא עבדו. וקונספציה הייתה מילה מאוד אין, ועדיין, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אולי מה שסיפרו לי לא נכון, אולי, כן, רופאים ואנשים שאומרים לי משהו לא נכון, אולי זה לא קשור. ומה שהדליק אותי זה באמת שורה של מחקרים ודברים שכתובים בספר, ואני מאמין שהם נכונים, שיש הרבה מאוד אנשים עם פריצות דיסק, שאין להם כאבים בכלל. הם לא יודעים אפילו שיש להם פריצת דיסק. ועוד שורה של מחקרים ודברים שמסבירים איך אין קשר בין מה שאנחנו עושים, בין ישיבה ממושכת ובין תלונות על כאבי גב, ובין הרבה מאוד סיפורי מעשיות שסיפרו לנו, לבין מה שקורה בפועל, לבין המציאות. ואני איש של נתונים, לא מעניין אותי כל כך איך לצאת מזה. אם אני מצליח לצאת מהכאב הזה, זה מספיק טוב, לא משנה לי איך, גם אם במרכאות עבדתי על המוח שלי. אז התחלתי לקרוא את הספר ולא הפסקתי. קראתי כבר באותו ערב, כמעט חצי מהספר, למחרת יום שישי, המשכתי לקרוא את החלק השני, כבר האמנתי לגמרי שאני הולך לצאת מזה, עוד לפני שסיימתי את הספר, כבר הבנתי לאן זה הולך, אבל כן נעזרתי במתודולוגיה. אז בסוף יום שישי סיימתי עם הספר, הכנתי לעצמי רשימה של בדיוק כמו שמומלץ, כל הדברים שנמנעת מלעשות מאז שהתחילו הכאבים, ולהתחיל לחזור לעשות אותם בהדרגה, וגם רשימה של כל הדברים שאני רוצה לעשות. ביניהם היה להמשיך לטוס בלי כאבים ולעשות סקי, כי כבר הזמנו את החופשה הזאת, וזה היה נשמע לי, רגע, זה עוד חצי שנה, אני צריך כבר, מה קורה? ככה אני לא אוכל לטוס. וזו הייתה המוטיבציה שלי, ובמשך שבועיים או שלושה תרגלתי, באמת עם אותה רשימה, והכנסתי לעצמי מנטרה שאני בריא, הגוף שלי תקין, וזה בעצם המוח שמייצר את הכאב, כי הוא חושש ממשהו שעלול לקרות. זה ממש המנטרה שרשומה לי בוואטסאפ. אני זוכר שכבר למחרת יום שבת, קמתי בבוקר, הדבר הראשון שעשיתי, זה לזרוק את התרופות, את כל משככי הכאבים, ואחד מהם היה כדור שהוא כבר לא משכך כאבים רגיל, זה כבר כדור נורולוגי, שדווקא הוא היחיד שעזר לי. הכדור היחיד שעזר לי, כאילו ממש לישון בלילה, במשך השבוע האחרון לפני שקראתי הספר, אותו זרקתי לפח. איזה אומץ. ממש ככה, כי האמנתי שאני חייב להאמין, ואני חייב לעשות את המהלך הזה, כדי לשכנע את עצמי, את הגוף או את המוח או לא משנה מה, שזה לא קשור לכדור, הכדור הוא סתם תעתוע, אין לי בעיה, למה אני צריך כדור אם אין בעיה? אני צריך לשכנע את עצמי שאין בעיה. וזה מה שעשיתי, שכנעתי את עצמי שאין בעיה, שהגוף שלי תקין, האמנתי בזה, זרקתי את הכדורים, היחידים שעזרו לי, ככה שאם בעצם אני טועה, או את טועה, הכאבים יחזרו אחרי
יומיים. כי... והסיבה שזרקתי את הכדורים גם כי אני לא אוהב תופעות לוואי ולא רציתי שיהיו תופעות לוואי, אבל הבסיס הוא שפשוט האמנתי במה שאת כותבת, האמנתי בספר, האמנתי בשיטה, ולדעתי הכדור בעצם עושה בדיוק את אותו דבר, רק בצורה אחרת, איזושהי מניפולציה על המוח. ולמחרת, לא רק זרקתי את הכדורים, הלכתי לנקות את הגינה מכל העלים שהצטברו, אני וזה משהו נכנסת ללחץ מזה שאני שומעת את זה. כן, זה נשמע ממש מלחיץ. ובכל יום אחר, אם הייתי עושה את הפעולה הזאת, אחרי זה הייתי שוכב בבית 3 ימים עם כאבי תופת, אבל לא הפעם. ועשיתי את זה מתוך הבנה ואמונה שהכל בסדר. הלכתי נגד הזרם. דבר נוסף שעשיתי באותו יום שבת, זה ללכת לאחיין שלי, שהבטחתי לו שאני אתקין לו איזה גוף תאורה, כי הוא עבר דירה, ואני זוכר שהתעקשתי לבוא אליו דווקא באותו יום, באותו יום שבת. הלכתי, החלפתי לו את הנורה, זה לא היה כזה קל, כאילו זה לא כמו רגיל, אבל לא כאב לי כמו שחשבתי. ו... ולא קרה שום דבר אחר כך. כאילו התרפאתי. ולא שילמתי על זה מחיר כבד כמו שחשבתי, ובמהלך אותו שבוע הרגשתי אותו דבר. נעלמו הכאב, למרות שהפסקתי כבר את הכדורים היחידים שעזרו לי, הכאבים הפסיקו, ירדו ב-80%, הם לא נעלמו כליל, אבל נעלמו ב-80%, חזרתי לישון טוב בלילה, חזרתי ללכת, למעשה באותו שבוע התחלתי ללכת בחזרה. התחלתי לעשות הליכות, התחלתי עם 20 דקות, 30 דקות, וכבר אחרי שבועיים כבר הגעתי ל-45 דקות הליכה, שזה משהו שלא יכלתי לעשות קודם, בלי כאבים. ומהר מאוד הבנתי שחגגתי את זה גם, כמו שהומלץ. זאת אומרת, לא חשבתי, רגע, זה תעתוע או משהו? זה יחזור? לא, האמנתי בלב שלם שהנה, אני יוצא מזה, ו... והנה, אני הולך לחזור לטוס בלי כאבים, ואני אעשה את הסקי. וזה היה באמת הרגשה, קודם כל, כתב, אמרתי על עצמי שוואו, זה מדהים, יש פה, זה mind blowing פשוט, הספר הזה. חיפשתי עוד ספרים ועוד כתבות, מצאתי עוד מאמרים באפוק, תומכים בצורה קצת אחרת, אבל גם שמדברים על אותו דבר, שבעצם החוויה שלנו מזה שאנחנו, הפחד שלנו למעשה הוא זה שמייצר את הכאב, הפחד מלעשות את התנועה הזאת. והספר התחבר לי לעוד מקרים ועוד דברים אחרים, עוד כאבים אחרים שיש לי, למשל בקרסול, שלא הבנתי למה יש לי את הכאב הזה, שאני חובש גר רבבה, אין שום קשר למציאות, אין לי שם שום פציעה, אין דלקת, אין כלום. זה התקשר לי למקרה אחר שהיה לי בכף היד, אני משתמש בעכבר ארגונומי כבר 10 שנים, כי אני עובד הרבה עם מחשב, והבנתי שהכאב הזה שנוצר לי, שאני יודע בדיוק איך הוא נוצר כי שמעתי מישהי מתלוננת על דלקת בשורש כף היד, ובאותו רגע קיבלתי את הדלקת, את הכאב בעצמי, והכל התחבר, והבנתי שבעצם, כן, יש פה משהו, הכאב הוא לא סתם משהו שנוצר, יש סיבה, ומי שמייצר אותו כנראה זה המוח או הגוף, והכל התחבר. והיום גם אין לי את הכאב הזה, לא בשורש כף היד, ואפילו לא בכף הרגל. בלי שעשיתי שום דבר, רק האמנתי אז בסדר. בוא, חזרת לעשות הרבה מאוד דברים, זה לא שלא עשית שום דבר. לא עשיתי שום דבר מבחינת לרפא את זה. זה היה פשוט מדהים כאילו להרגיש את זה. ועוד תחושה שהייתה לי אחרי שקראתי את הספר והבנתי שזה עובד, זה, זה עצבן אותי, שאף אחד לא אמר לי על זה, על האופציה הזאת. אף אחד מאותם רופאים או מטפלים, או אם לא הייתי נתקל באותה מדריכת פילאטיס,
יכול להיות שהייתי סובל מזה עד היום, מאוד יכול להיות, וממשיך ללכת לטיפולים ומתעצבן ולא ישן טוב בלילות, וזה משהו שממש כאילו עצבן אותי, שרגע, למה השיטה הזאת לא מוכרת ולמה אף אחד לא מציע אותה? כי היא לא שיטה מסוכנת, אין בה שום דבר מסוכן, אין בה שום דבר ריסקי. וכל מי שדיברתי איתו, סיפרתי לו, כאילו, כולל אימא שלי, שסבלה גם מכאבים לאחרונה ברגל, וגם היא שיפרה את מצבה בצורה יפה. בזכות קניתי את הספר, כי היא לא קוראת בטלפון, קניתי את הספר, אמרתי תקראי, היא בגיל 80, אבל כמובן שלאישה בגיל 80, הקונספציה העמוק בתוך המוח לוקח יותר זמן, אבל היא הבינה, היא האמינה לי, בגלל שהיא ראתה איך שיצאתי מהסיפור הזה, בגלל שהיא האמינה לי, אז היא גם עשתה את אותו תהליך, לקחה קצת יותר זמן, ובסוף היא גם הצליחה, וזה זה מהמם. אני אגיד עוד משהו שאחרי, 3 חודשים אחרי שהכאב שלי עבר, אני טסתי עוד פעם, זה היה לפני הסקי, היו לי חששות שהטיסה תהיה טריגר נוסף, ואז הטיסה עברה בסדר גמור, טיסה של 5 שעות ללונדון, ובלונדון, במלון, המיטה כאן לא הייתה נוחה, היא הייתה קצת עקומה, המזרון לא ממש תומך כמו, אני ישן מזרון קשיח, קמתי באמצע הלילה עם כאבים, לא אותם כאבים, אבל כאבים, ואמרתי, איי איי איי, הנה זה חוזר. ידעתי שזה לא אותה רמה, ידעתי שזה לא אותו דבר, אבל הנה זה חוזר, ומה אם זה יתגבר, והנה כל החששות שוב חזרו, למרות שכבר האמנתי, כבר יצאתי מזה. מה עשית? אז קודם כל אמרתי לעצמי שהכל בסדר, וקישרתי את זה לטיסה, אמרתי לעצמי, הנה אתה באותה סיטואציה, זו הסיבה, המוח שלך מבין שהטיסה היא דבר בעייתי, כי אתה יושב הרבה זמן ובלה בלה. והמשכתי כרגיל, ומה שעשיתי אחר כך זה קראתי שוב את הספר, כי ראיתי שזה לא עובר. קראתי שוב את הספר כדי לחדד לי את אותן תובנות, להשתכנע מחדש. להשתכנע שהכל בסדר, ולא, זה לא איזה טריק, שמתישהו זה חוזר אליך בבומרנג, לא. קראתי שוב את הספר, והאמת שבפעם השנייה הספר עוד יותר מרתק, ושמתי לב לדברים שלא שמתי לב בפעם הראשונה, כי עכשיו כבר ידעתי לקראת מה אני הולך, והוא היה אפילו עוד יותר משכנע, וזה שהכאבים חזרו, ואחרי חודש וחצי נעלמו שוב, מבלי שלקחתי שום כדור, שום טיפול, שום פיזיותרפיה, שום בדיקה. רגע, הכאב חזר, כאילו, אחרי שישנת במיטה לא נוחה, ולקח נכון, להם חודש וחצי לעבור? לעבור קליל, כן. אוקיי. כן, זאת אומרת, כבר אחרי שבוע או שבועיים הוא טיפה נרגע, ועדיין היה כאב, וזה כאב שאתה אומר, רגע, זה כבר כרוני, זה ככה יישאר איתי, נכון שזה לא אותו כאב, זה לא אותו כאב שמונע ממך לישון, אבל זה מציק, זה מפריע לך, ואני זוכר שאמרתי, מה, עוד פעם עכשיו אני עושה את ההליכות האלו עם הכאבים, שוב פעם אני אכנס לאותו מצב, האם זה יחמיר? אותם חששות עולים שוב. האם זה יחמיר? האם באמת יש, אולי באמת יש משהו לא בסדר? אולי באמת יש משהו ואני רק הצלחתי להימנע מזה, אולי איכשהו עשיתי איזה טריק, אבל באמת יש בעיה. וחזרתי לספר לאותן תובנות, שוב פעם התחלתי לעשות את ההליכות מחדש, 40 דקות, 45, לעלות קצב, לחזור לפילאטיס, ואמרתי לעצמי שוב את אותה המנטרה, אני בסדר, הגוף שלי תקין, ובעצם הכאב הזה הוא חיזוי לא נכון של המוח, והכל בסדר, שום דבר לא קרה, כי באמת שום דבר לא קרה, לא נפצעתי, לא פרצתי שוב פעם דיסק,
כל מה שעשיתי היה לעלות למטוס ולישון במיטה לא נוחה. מזה לא מקבלים כאבי גב כרוני. אני אה, חושבת שזה מדהים. אני גם. מדהים איך המוח נלחם ומנסה ולחזור ולרגלים שלו נכון, והוא עושה את זה הרבה מאוד פעמים, והיו לי כמה מקרים כאלו, אחד מהם שנתקלתי במהלך שיטוט בחנות איקאה, נתקלתי באיזה אדום שהיה מונח שם לא נכון, קיבלתי מכה חזקה בשוק, דיממתי, אפילו עשיתי צילומים, לוודא שאין שם שום, וזה כאב, ובפעם הבאה שהלכתי לאיקאה אחרי איזה כמה חודשים, הרגשתי שוב פעם את אותו כאב באותו מקום, איזה מטורף. כי פשוט חששתי, המקום הזה עורר בי כנראה איזושהי טראומה, שהנה, יש סכנה במקום הזה. ו... ומאז במשך כמה פעמים, כל פעם שהגעתי לאיקאה, חזר לי כאב באותו מקום, הרגשתי את הרגל בלי שעשיתי שום דבר, ו... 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 והיום אני מבין למה. זה מטורף. המוח הזה פשוט מטורף. כן, ואני לא מופתע. אני אגיד שלא הופתעתי שהכאבים עברו, כי זה היה מראש נשמע לי לא כל כך הגיוני, ואני היום משוכנע יותר שבעצם באמת זה קופסה שאנחנו לא מבינים, יש לנו הרבה מאוד קונספציות בראש לגבי זה, לגבי מה נכון, לגבי המשוואה של כאב שווה נזק, ואני חושב שזה אחד הדברים שהספר ניפץ לי, שכאב לא בהכרח שווה נזק, יש כל מיני כאבים, סוגי כאב, יש כאבים מחרדות, שאני גם זוכר, כאב בצד, שהוא לא קשור שום דבר חוץ מחרדה, ומצד שני, אני אסייג, יש כאבים שאסור להתעלם מהם, נכון. וצריך לזכור שמדובר בעצם רק בכאב כרוני, ושבאמת מה שנקרא כבר הרבה זמן נמשך, והוא רק מתגבר, אז כבר למדתי כאילו לנסות להבחין בין הדברים, אבל אני יכול להגיד, אני יכול רק להמליץ לכל מי שחושב, או לא משוכנע עדיין, לקרוא את הספר, ליישם, זה לא יכול לעשות נזק, זה רק יכול להביא תועלת, והתועלת היא מטורפת. איזה כיף לשמוע. אם היית צריך לתת טיפ לאנשים שסובלים מכאב כרוני, כאלה שלא הולכים לקרוא את הספר, מה היית אומר? למי שלא הולך לקרוא את הספר, הייתי אומר, תקרא את הספר, אוקיי. הוא לא תקרא את רוצה לקרוא את הספר, הספר, לא בא לו. תקרא את הספר ותגיד לעצמך שזו האופציה האחרונה לצאת מהדבר הזה. ואם אתה לא הולך הייתי מציע, אם אתה לא הולך לקרוא את הספר, אז תנסה לעשות משהו אחר. תעשה משהו אחר. אם כל מה שעשית עד היום, כל הטיפולים שעשית לא עזרו לך, אז כנראה שזה לא הדרך. אז יש משהו אחר. אני מסכימה איתך ב100%. אי אפשר להמשיך לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאות אחרות, זה פשוט לא הגיוני. נכון, נכון, אבל אף אחד לא נותן לנו את הפוש הזה לעשות משהו אחר, ואנחנו כנראה כאילו מאוד מאמינים במערכת הרפואית, ומאמינים לכל מה שרופאים אומרים, אבל יותר מפעם אחת נתקלתי בזה שהרופאים אומרים משהו, והם כנראה, הם אומרים את זה כי הם חייבים להגיד, או שהם סוג של ממציאים, זו מילה קשה, אבל הם לא באמת, אין באמת קשר בין הממצאים לבין מה שאתה חווה, וזה משהו שהציק לי, אני לא הבנתי למה זה קורה. לאמא שלי אמרו שיש לה בעצם כאבים בגלל הגיל, או בגלל הסחוס, ואמרתי לה, רגע, אבל כל מה שעשית פשוט הלכת קצת יותר מדי בטיול, אז הלכת קצת יותר מדי, פתאום הסחוס שלך, מה קרה? שום דבר לא השתנה. לא נפלת, לא נחבלת, אז מה יכלת, קרה? יכלת גם להגיד לה שהסחוס ברגל השנייה וגם בכל מקום אחר בגוף הוא גם כן באותו גיל. נכון, אז בעצם מה שאמרו לה זה מה שנוטים לחשוב, זאת אומרת זה ההסבר ההגיוני, יש כאב אז כנראה יש בעיה. לא, אין בעיה. לא תמיד.
לא תמיד, לא במקרה תמיד. הזה. אמ, היא הולכת, ו, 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 ואני שמח שזה עזר גם לה, כי זה פשוט עניין שמידרדר, אתה מפסיק לעשות הליכה, אתה מפסיק לעשות כושר, ואז צצות בעיות אחרות, שאותן קשה יותר לפתור. נכון. ואני חושב שבאמת הספר הזה הוא Game Changer לכל מי שסובל מכאבים כרוניים, בטח בגב, אני מניח שגם בדברים אחרים, אבל בזה לא התנסיתי. על עצמי אני כן יכול להגיד, אותו כאב בשורש כף היד, שמנע ממני מלעבוד עם עכבר רגיל, אולי אנשים אחרים לא מבינים את הסיפור, אבל ברגע שאתה עובד אחרי יותר מחצי שעה עם עכבר, אתה כבר לא יכול להזיז את האצבע. אתה לא יכול ללחוץ על העכבר. אה, והיום זה נרפא לחלוטין, בלי שום סיבה. מעולם לא הייתה לי דלקת, זה לא הייתה דלקת, אלא פשוט כאב שהמוח כנראה מייצר. אז גם זה עזר לגב, גם זה גם. עזר לקרסול, וזה גם עזר לשורש כף יד. זה נשמע too good, נכון. זה נשמע ממש מגניב. זה נשמע מגניב, זה נשמע מגניב. ואני חושב שהבנפיט העיקרי של הספר זה מה קורה הלאה. בפעם הבאה שאני אתקל בכאב כרוני, שפשוט משבית אותך, אני אדע איך להתמודד איתו. איזה כיף זה. וואי. כן, תודה רבה רבה רבה. כאילו, אנשים לא מבינים מה זה לכתוב ספר במדינת ישראל. כאילו, אתה מקבל תגובות. בהודעות, במיילים, וזה תמיד משמח אותי, אז אם מישהו מקשיב לזה וקרא את הספר, תרגישו חופשי ליצור איתי קשר, כי זה ממש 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 עושה לי טוב לדעת שאני יכולה לעזור. אני מאוד שמח שקראתי את הספר, זו הייתה אחת ההחלטות הטובות שעשיתי בחיים, ושמח שיצא לי ליצור קשר איתך, ובאמת להבין משהו, להבין עוד משהו על איך שהגוף הזה עובד, איך שהמכונה הזאת עובדת. אז תודה רבה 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 שהסכמת. ותודה לפנות לך. זמן, כי זה היה לא פשוט, אתה כל הזמן בחו"ל ואתה נהנה וזה, נכון, נכון, איזה נכון. כיף. זו אחת המוטיבציות הייתה, לא לוותר על... אני טסתי פעמיים עם כאבים מטורפים, גם פעם אחת טיסה לצורכי עבודה, לא ויתרתי עליה, למרות שידעתי שאני אסבול באותן טיסות, וסבלתי, אבל אני חושב שזה חלק מהעניין, אתה צריך לסבול בדרך, לסבול קצת בדרך להחלמה הזאת, ולא לפחד, לא לפחד מהתהליך הזה. נכון. אז דדי, תודה רבה. תודה רבה לך. כל מה שכתבת בספר מניסיון חייך, ואני חושב שזה משהו שבהחלט הציל אותי.